שלום ילדים, שמחה שהצטרפתם אליי לשיעור. היום נלמד ביחד לקרוא. נלמד לקרוא את התנועה שהצליל שלה אה, תנועת הצרה או תנועת הסגול. לי קוראים סיגי, ואנחנו נלמד ביחד לקרוא. בואו נתחיל. אז כמו שאמרתי, נלמד היום את התנועות צרה וסגול. נקרא, נכתוב. לכן ילדים, אתם צריכים להתארגן לשיעור. קשו להביא מחברת, עיפרון, מספריים, דבק. אפשר להביא גם צבעים, פלסטלינה. אני מחכה לכם כאן. התארגנתם? אז בואו נתחיל בשיעור. לפני שנתחיל, נשיר את שיר האותיות. מקווה ששרתם את שיר האותיות. עכשיו נעשה חזרה על התנועות. בואו נגיד את הצליל שלהן ביחד. קמץ, א. פתח, א. חיריק, אי. צרה, א. סגול, א. שווה, לא נותנת לאות תנועה, לא נותנת לאות צליל. היא כאילו שלא נשמעת. יש לנו חולם חסר, נקודה שמופיעה לפעמים מעל האות, והצליל שלה, או. היא יכולה גם להופיע עם האות וו, וו עם נקודה למעלה, או. יש לנו את הקובוץ, שהצליל שלו, או. הוא יכול גם להופיע עם וו, ונקודה באמצע הוו, וגם הצליל או. בואו נקרא ביחד. א, א, אי. א, א. או, או. או, או. עכשיו נבחר אות מהקופסה, וביחד עם האות נגיד את התנועות. הנה האות שבחרתי. האות גימל. יש לי כאן כרטיס די מעניין. כרגע הגימל לא קיבלה תנועה. אבל כשאני סובב את הכרטיס, היא מקבלת תנועה ונשמעת בהתאם. בואו ננסה. א.
גא, גא, אני אנסה גם עם, עם הכרטיס שלי, בואו ננסה ביחד, גא, גא, גי, גא, גא, ועם שווה זה ג, ובואו נקרא את ההמשך, גו, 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 גו. בואו נקרא שוב מההתחלה ועד הסוף ברצף. גא, גא, גי. גא, גא, ג. גו, גו. גו, גו. נבחר אות נוספת ונתרגל. הנה, בחרתי את האות האחרונה באלף בית. את האות תף. בואו ננסה לקרוא אותה. עכשיו עם כל התנועות. ת, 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 כל הכבוד. היום אנחנו נלמד את התנועות של צליל א. הן נקראות צרה, שתי נקודות, וסגול, שלוש נקודות. בואו ננסה. מם עם צרה נשמעת מ. מם עם סגול נשמעת מ. בואו נבחר עוד אות. סמך. סמך עם צרה נשמעת ס. סמך עם סגול נשמעת ס. איך תשמע למד? למד עם צרה תהיה ל, ולמד עם סגול תשמע ל. רש, רש עם צרה ר, ורש עם סגול גם כן ר. הצרה והסגול הן אותו צליל, אנחנו שומעים את אותו הצליל, צליל א. האם אתם מכירים שמות של ילדים שבשם שלהם יש אות עם צרה או עם סגול? אני מכירה. למשל, אני מכירה ילדה שקוראים לה שקד. הקוף, שימו לב לקוף, הקוף מנוקדת בצרה. ש-ק-ד. וגם אני מכירה ילד שקוראים לו רונן. האות נון? מנוקדת בצרה גם כן, נ, רו, נן. עכשיו אתן לכם משימה. כתבו אתם שמות של ילדים, אולי חברים מהכיתה, אולי קרובי משפחה, בני דודים, המשפחה הגרעינית, אולי אבא, אמא, אחים, אחיות, שיש בשם שלהם צליל א. צרה או סגול. בהצלחה.
מעניין אילו שמות מצאתם. גם אני מצאתי שמות. חן, חה. גפן, פעמיים מופיעה התנועה של הסיגול. גם בגה, בגימל, גה, וגם בפה. פה, גפן. מכירים את רותם? התף שלה מנוקדת בסיגול, צליל, תה. ומה עם קרמל? המם, מה. וכמובן יעל, העין מנוקדת בצרה, יא, אה, ל. ותומר, גם אצלו האות מם מנוקדת בסיגול. יש עוד שמות רבים, אולי כתבתם את השם דקל, ואולי פלג, ואולי אופר, וגם ראות. יש גם ספרי ילדים ששם הגיבור שלהם יש בו את התנועות סגול או צירה. בואו נחוד לכם חידון קצר, חידון הספרים. מוכנים? מי מכיר את הספר הזה? נכון, אליעזר והגזר. אז בשם הספר מופיע השם של גיבור הספר, סבא, אליעזר. ומופיע בשם שלו צליל א וזה, וגם במילה גזר, ג וזה. זוכרים את הסיפור? כמה קשה היה למשוך את הגזר מתוך האדמה, וסבא אליעזר קרא לכולם שיבואו לעזור לו. הנה עוד חידה. מכירים את הספר הזה? בטוחה שכן. הלא זוהי איילת המטיילת. איילת מטיילת. בשם של איילת יש לנו את היוד עם צליל סגול, יה, והלמד, לה. היוד והלמד מופיעות גם במילה מטיילת. איילת יוצאת לטיול בטבע וחוזרת הביתה עם שלל בעלי חיים שהיא מצאה בדרך, עם ג'ירפה ועם חיפושית, ומפתיעה את אמא שלה. מכירים את הספר הבא? הלו, זוהי זהבה. זהבה ושלושת הדובים. שימו לב לשם שלה, זהבה. האות זין מנוקדת בסגול והצליל שלה זה. וגם במילה שלושת, השין מנוקדת בסגול והצליל שלה ש. זהבה ושלושת הדובים. זהו סיפור שאני בטוחה שאתם מכירים. שהיא נכנסת לבית של הדובים ורואה בו מיטה גדולה, מיטה בינונית ומיטה קטנה. ואחר כך הדובים מגיעים ומוצאים את זהבה בביתם. והנה חידון אחרון, ספר אחרון. מעניין אם אתם מכירים. מכירים את הסיפור הזה? זהו פטר. פטר והזאב. הסיפור הידוע על פטר שלחד את הזאב אחרי שהוא טרף את הברווז. אז גם בשם של פטר יש לנו את הפה עם צרה, פה, וטט עם סגול, תה, וגם במילה זאב, האלף מנוקדת בצרה. אה, פטר והזאב. בואו נמשיך. לפניכם איורים שונים. אני מזמינה אתכם ילדים לבחור שלושה או ארבעה איורים ולכתוב את המילים ולהקפיד על הניקוד של צרה או סגול בתוך המילה. בהצלחה ילדים.
מקווה שכתבתם. בואו נעבור על המילים, נאמר אותם ונשים לב לתנועה של צליל אה, צרה או סגול. אז יש לנו באיור הראשון ילד, ואולי חלק כתבו מחשב. במילה ילד יש לנו צליל י, היוד מקבלת את הסגול, וגם הלמד ל. ובמילה מחשב, השין, הצליל שלה ש. ספר, יש לנו את הסמך, ס, ואת הפי, פ. כיסא, סמך עם צליל צרה, ס, כי ס. לב, האות למד, ל, לב. ולידה נמצא הכלב. גם האות כף, כ, וגם האות למד, ל, כלב. ופרח מתחיל בצליל פ. האות פ קיבלה תנועת סגול, פ. וכמובן דבק, ד, ו, ק. דלת עם סגול, ד, ות עם סגול, ו, דבק. מעניין אילו מילים אתם כתבתם. בטוחה שאתם מכירים עוד הרבה מילים שיש בהם את הצליל א, או צרה, או סגול. עכשיו נתבונן על המילה ספר, ואולי נהפוך אותה למילה שתעזור לנו לזכור את התנועות. המילה ספר היא מילה מיוחדת. הסמך מנוקדת בצרה, והפי, הפי, מנוקדת בסגול. אז אם אני אזכור את המילה ספר, אני אזכור ס, ואני אזכור פ, ואני אזכור את הצליל א. אני רוצה להראות לכם מילה נוספת שתוכל לעזור לכם. ליצן. בליצן, הלמד מתחילה בצרה, א, וזה כמו שתי העיניים שלו, צליל א. וגם הסגול אולי כמו האף שלו, שתי עיניים, ואף יזכירו לי את צליל הסגול. אז תבחרו האם אתם רוצים לזכור את המילה ספר, או לזכור את המילה ליצן, שהן יעזרו לכם לזכור את תנועת הצרה או הסגול. בואו נתאמן עכשיו בקריאה של מילים. בואו נקרא ביחד. אנחנו עם מילים בסגול וצרה שהצליל הוא א. נשף, נשף, מסיבה כזאת, חגיגית, מפוארת. גזר, גזר, ירק, כתום שכולנו אוהבים לאכול. מלך, מלך, המלך שגר בארמון ויש לו כתר על הראש. כסף, כסף. כולנו יודעים מה זה כסף. אנחנו משתמשים בו לקניית מוצרים. ארץ, ארץ, מדינה. דשא, דשא, עשב שצמח בגינה בצבע ירוק. בואו נקרא שוב את הטור הראשון של המילים ברצף. נשף, גזר, מלך, כסף, ארץ, דשא. נקרא עכשיו את הטור השני של המילים. חרב, חרב. שמש, שמש, זורחת בשמיים. קרן, קרן, פינה. אולי שם של ילד או ילדה. קשת, קשת מופיעה כשיורד גשם והשמש זורחת. קשת. דלת, דלת,
פתח של הכניסה לבית. עשר. עשר. מספר שכותבים אותו עם שתי הספרות, אחת ואפס. בואו נקרא כעת רק את הטור השני של המילים, ברצף. חרב, שמש, קרן, קשת, דלת, עשר. ועכשיו נקרא את כל המילים שמופיעות על המסך. מוכנים? נשף, גזר, מלך, כסף, ארץ, דשא, חרב, שמש, קרן, קשת, דלת, עשר. אלופים, בואו עכשיו נקרא מילים נוספות. הנה מילים קצרות של שתי אותיות. נר, נר. מדליקים בחנוכה נרות או על עוגת יום ההולדת. זר, זר. קישוט לשיער, על הראש, ביום ההולדת. את, את, כלי כתיבה. אש, אש, אש. שומעים רק את האות הראשונה, פה. האיבר שיש לנו בפנים. חץ, חץ. מופיע על תמרורים, אפשר לראות חיצים מתוך קשת. בואו נקרא את הטור השלישי ביחד. נר, זר, את, אש, פה, חץ. ועכשיו נקרא שוב את כל המילים שמופיעות על המסך. מוכנים? נשף, גזר, מלך, כסף, ארץ, דשא, חרב, שמש, קרן, קשת, דלת, עשר, נר, זר, את, אש, פה, חץ. אז עכשיו אתם מוכנים לחידון. החידון לא קשור למילים שקראנו קודם, אבל אני מזמינה אתכם לכתוב את התשובה במחברת. מי אני? אני מאיר בלילה. חישבו טוב, מי מאיר בלילה? ירח. שמתם לב? במילה ירח, האות רש מנוקדת בצרה. ר, יה, ר, אח. ירח. חידה הבאה. יש לי דבשת. מי אני? נכון, גמל. לגמל יש דבשת. שימו לב למילה דבשת. יש לנו ב, ש, ד, ב, ש, ת. והנה עוד חידה. אף בשמיים. ניתן לכם רמז, מדובר על חיה, על בעל כנף. אף בשמיים. בשם שלו, במילה הזו, יש פעמיים את הצליל אה. חישבו. נשר. הנשר אף בשמיים. שימו לב למילה נון עם סגול. נ, שין עם סגול, ש, נ, ש, ר, נשר. וחידה אחרונה, צומחת מתחת לסלע. השיר ילדים מוכר, שם של פרח, יפה, צומחת מתחת לסלע. מי אני?
רקפת. מתחת לסלע צומחת רקפת. שימו לב למילה רקפת, יש בה קוף עם סגול, פה עם סגול, פה. רקפת. אז בואו נמשיך בחידון שלנו. הפעם זה תרגיל בקריאה. קראו את המילים בקול רם ונסו למצוא מי המילה השונה, יוצאת הדופן. בואו נתרגל ביחד ואחר כך תעבדו באופן עצמאי. כלב, חסידה, איש, אריה. מי יוצא דופן? מי לא שייך? נכון, האיש. כלב, חסידה ואריה הם בעלי חיים. האיש שייך למשפחת בני האדם. אז בואו נעבור לחידה הבאה. קראו בשקט את המילים. כתבו רק את המילה יוצאת הדופן במחברת. בואו נקרא בקול. צלחת, בננה, סכין, מזלג. מי יוצא דופן? כמובן, הבננה. צלחת, סכין ומזלג הם כלי אוכל. הבננה היא פרי שאנחנו אוכלים. קראו את המילים. העתיקו רק את המילה יוצאת הדופן. בצל, ענבים, גזר, פלפל. מי יוצא דופן? מי לא שייך? ענבים. בצל, גזר ופלפל הם ירקות. ענבים שייך למשפחת הפירות. ועכשיו ילדים, אני רוצה להקריא לכם ספר. ספר מאוד נחמד. השם של הספר שלנו הוא לילה טוב אמיל. זה הספר. שימו לב לשם של הכלב, לאמיל. האלף מנוקדת בסגול. אקריא לכם את הספר. במהלך הקריאה ננסה לצוד ולחפש מילים עם צליל אה. כבר לילה, וכולם רוצים לישון. גם אמיל עייף, גם הוא רוצה לישון. איפה אמיל יכול לישון? אולי אמיל יכול לישון בקן? אבל אני ישנה בקן, אמרה הציפור. אולי אמיל יכול לישון בלול? אבל אני ישנה בלול, אמרה התרנגולת. אולי אמיל יכול לישון במחילה? אבל אני ישן במחילה, אמר הארנב. אולי אמיל יכול לישון בביצה? אבל אני ישנה בביצה, אמרה הצפרדע. אולי אמיל יכול לישון בעורבה? אבל אני ישן בעורבה, אמר הסוס. אולי אמיל יכול לישון בעץ? אבל אני ישן בעץ, אמר הסנאי. אולי אמיל יכול לישון ברפת? אבל אני ישנה ברפת, אמרה הפרה. אולי אמיל יכול לישון במערה? אבל אני ישן במערה, אמר הדוב. כבר לילה, וכולם ישנים בבתים שלהם. רק לאמיל אין מקום לישון. איפה אמיל יכול לישון?
אמיל יכול לישון איתי בחדר שלי. הנה, יש כאן מקום לצידי. לילה טוב, אמיל. זה סיפור ילדים על אמיל שמחפש לו מקום לישון. בסוף הוא מוצא. בואו ננסה לראות אילו מילים עם צליל אה הופיעו בסיפור שלנו. זוכרים? אמיל רצה לישון בקן. בקן של הציפור. שימו לב, קוף עם צרה, צליל קה. כן. אמיל רצה לישון בלול. אבל התרנגולת ישנה בלול. שימו לב ללמד, תרנגולת. למד עם סגול. גם בביצה אולי יכל לישון. הצפרדע ישנה שם. שימו לב לדלת, דה. וגם בביתו של הסנאי על העץ לא היה מקום לאמיל. עץ, העין מנוקדת בצרה. אה. כמובן שגם עם הפרה ברפת לא היה מקום. שימו לב למילה רפת. ר-פ-ת. רפת. הרש והפה מנוקדות בסגול. לבסוף, אמיל ישן בחדר. ח-ד-ר. חדר. מקווה שנהניתם מהסיפור על אמיל. כעת ילדים, אראה לכם תמונות. תמונות מתוך הספר. בחרו תמונה אחת וכתבו למשפט במחברת. מעניין מה כתבתם. אולי כתבתם שאמיל רצה לישון באורווה. או אולי כתבתם משפט שמופיעה בו המילה תרנגולת. או אולי משהו בחדר. אמיל ישן בחדר. בואו נסיים את השיעור שלנו ונסכם אותו. הכרנו היום את התנועות צרה וסגול שהצליל שלהן הוא אה. המילים ספר או ליצן יעזרו לנו לזכור את התנועות, את הצליל שלהם. כתבתם מילים, כתבתם משפטים, ושמענו סיפור על אמיל. תודה ילדים שלמדתם יחד איתי.